מקליט אותו, אני מקליט אותו. לפני שאגיע לצפון, נתחיל בדרום. סבבה, הנה הוא מתחיל לדבר עכשיו על הדרום. שני עקרונות מנחים את המדיניות שלנו. הקם להרגך, השכם להורגו. והשני, מי שפוגע בך, דמו בראשו. הקם להרגך, השכם להורגו, כל מי שנערך לירי לעבר ישראל, ויש לנו מידע על כך, נפגע בו על מנת לסכל את הירי. זאת הוראת הקבע שלנו שמתבצעת בכל עת, ויש לנו מודיעין נתון. העקרון השני, מי שפוגע בנו דמו בראשו, ושני הכללים הללו חרבו יחדיו בפעולת חיל האוויר ביום שבת בצהריים, שעה שחוסלה חוליה שעסקה בהכנות לקראת ירי לעבר ישראל. הסתבר שזאת אותה חוליה שירתה את הרקטה לעבר גן יבנה לפני ימים אחדים. הפעולה שלנו הייתה פעולה מדויקת שפוגעה ופגעה באנשי הג'יהאד האסלאמי בלבד. בתגובה לכך, הפעולה המוצדקת שלנו למנוע ירי על אזרחינו, פתח הארגון בירי ללא הבחנה על מרכזי אזרחים בישראל, ובפעילות הסיכול שלנו מול האש של הג'יהאד נהרגו 5 אנשים נוספים של הארגון, סך הכל 10 הרוגים. לצערי נהרג בשבת אזרח ישראלי, עמי משה זיכרונו לברכה, ונפגעו אזרחים נוספים מירי של הג'יהאד האסלאמי על מרכזי האוכלוסייה בישראל. אני מבקש לשלוח את תנחומינו למשפחת ההרוג ולאחל החלמה מהירה לכל הפצועים. חשוב לי להדגיש שהחמאס הוא השולט בעזה, הוא אחראי למניעת הירי מעזה ולשמירת השקט בעזה. גם אם המבצעים הם אנשי הג'יהאד האסלאמי. ואני מציע לחמאס, הג'יהאד ושאר הארגונים, אני מציע להם לא לבחון את הנחישות שלנו, לממש את שני העקרונות שתיארתי כאן. אנחנו נפגע בכל ניסיון לראות רקטות וטילים לעבר ישראל, ונפגע בכל מי שבכל זאת הצליח לבצע ירי כזה. אין אנו מתלהמים ואין אנו חפצים בהידרדרות, אבל אנחנו נגן על אזרחינו ועל מדינת ישראל על פי העקרונות הללו בנחישות ובתקיפות וביעילות. מכובדי נשיא המדינה, בעל החזון, לא רק זה, ידידי שמעון פרס, חבריי השרים, סילבן שלום, גדעון סער, סגן שר הבריאות, יעקב ליצמן, ושר המשפטים, יעקב נאמן, יושב ראש המועצה להשכלה גבוהה, פרופסור מנואל טרכטנברג, כמה עבודה אתה נותן לנו מנואל. עוד להידרש לזה בהמשך. נשיא אוניברסיטת בר אילן, פרופסור משה קווה, תשמו כלו. וכאן מפקד הרפואה, פרופסור רן טור כספא, מנהלי בתי החולים בגליל ומרפאות הקהילה, ראש עיריית צפת, אילן שוחט, ראשי הרשויות המקומיות שבאו גם מן הגליל וגם מחוץ לגליל, קהל נכבד. חוקים עזים קושרים את כולנו לבירת הגליל צפת. כאן היה אחד ממעוזי המרד הגדול נגד הרומאים בתקופת בית שני במסוגה
שהיא כמה מאות מטרים מכאן. כאן כתבו חכמי המשנה, כאן נקברו צדיקים, כאן הייתה מערכה מתמשכת בזמן מלחמת הקוממיות, כאן פנו מאז הקמתה של מדינת ישראל דברים ומפעלים חשובים. אבל יש גם קשרים נחותים, אישיים, אבים, שחותכים, או שהם קושרים אותי למקום הזה. כשאני אומר אבים, אני מתכוון אולי באלף, משום לפני כמעט 100 שנה, לפני 91 שנה, הגיע אבי לארץ ישראל. הם היו כמה ימים בתל אביב, בבית צדק. אבל סבי זיכרונו לברכה, הרב נתן מליטובסקי, נשבע בתשמה של המיסטיקה היהודית סביב צפת, והוא רצה לבוא הנה. לכן הם לקחו את חפציהם, הילדים, סבי וסבתי, עלו על כבש, יפו רכבת העמק, הגיעו לצמח, לקחו את הרהיטים באונייה עד טבריה, משם בסוסים, בדיליג'נסים, החליטו בראש פינה, ועלו במעלה ההר, והגיעו לצפת, וכאן אבי, יותר נכון אבי, היה מורה ואחר כך מנהל של בית הספר פה בצפת, ואחר כך בדפינה, הבית עדיין עומד. הכתבים שלו עדיין שם. תגלה גדעון שביומן מנהל בית הספר יש רק בקשה אחת, עוד כסף, שום דבר. זה לקח 3 ימים, היום היינו אומרים זה לוקח 3 שעות, אבל לא מעדיף עכשיו להגיע. דברים משתנים. בזכות הרכבות והכבישים והנחלפים והקשרים שאנחנו מניחים לחבר את צפת סוף סוף אחרי 100 שנה. אבל הנה הקשר השני. זמן קצר אחרי שאבי הגיע, הוא ילד, שבר את ידו. בהזדמנות אחרת, שוב גדעון אני פונה אליך, שבר את רגלו במשחק כדורגל ושוברו על הארץ, והילדים אומרים מעליו, הוא אמר, או ילדים, ילדים, מה גדול הכאב, שילדי ישראל יגידו דברים כאלה, כשהם שוברים רגל, אני יודע שהשלמנו את המהפכה הציונית. הנה שבר את ידו כאן, בצפת, ולקחו אותו לדוקטור גרי. דוקטור גרי ימין טיפל בטרומפלדור, והיה לידו כשנפל את נשמתו, ודוקטור גרי הסתכל על זה ואמר, מסובך, מורכב, צריך לקחת לבית החולים. איזה בית חולים? זה בית החולים פה בצפת, ושם טיפל אבי, אבל זה היה באמת מסובך, כפי שדוקטור גרי יסיים, היה צריך לחזור לבית החולים, להשתתף במשורה, ולשים את הגבס. זה היה לפני 90 שנה. והנה היום אנחנו באים לאותה צפת, לאותו בית חולים, ואנחנו מזמיקים אותו אל תוך המאה ה-21 של צפת, של הגליל ושל מדינת ישראל, בפקולטה לרפואה חדשה, בבית חולים מתחדש, בתעשיית מדעי החיים החדשה, עתיד חדש, ואני רואה את זה כסביבת מעגל מסוים. ולכן, שבאו אליי קבוצה של תומכי בית החולים בצפת,